אם שמוע תשמע, בקול אדוני אלוהיך, והאזנת למצוותיו, ושמרת כל חוקיו. כל איזה ברכה הזאת, מי לא רוצה אותה? להסתובב בבית חולים היום, השם יצילנו, זה פחד אימים. כל מחלקה זה צרכה אחרת. בר מינן, רופאים, במקום לעודד בן אדם, הם יאשים אותו. אם היה להם חולה קצת כוח להתגבר, גם את זה הם גמרו לו. צרכה מפה וצרכה משם, והלב צועק, רפאנו השם ונרפא. בנו של עולם, תרחם עליהם. די, כמה הם סובלים, יום יום, שעה שעה, 24 שעות, שינה לא שינה, חיים לא חלומות בלעות, מוות! זריקות ובדיקות וכל מיני דברים שם יצילנו וטיפולים כאלה שהשם ירחם רק על שונאי ישראל. מה? איי, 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 אם שמוע תשמעו בקולי. איי, כל המחלה אשר שמתי במצרים, כל המחלה, איי, איי, איי. כל המחלה אשר שמתי במצרים לא אשים עליך כי אני אדוני רופאיך. אבל מה? למה? למה? בזכות מה תזכה לזה? ואז עלת למצוותיו ושמרת כל חוקיו. אומר רש"י, מצוותיו ושמרת כל חוקיו, מצוות זה המצוות השמעיות, מובנות. ושמרת כל חוקיו, גם דברים שהם נגד השכל, לא משתדר בשכל. אומר רש"י, כגון חזיר, למה אסור לאכול חזיר? שעטנז, מה פתאום, מה יש בזה? אז מה אם יש פה צמר ופשתים, או שיהיה פה, אני יודע, פשתן ביחד עם צמר גפן? כותנה. מה ההבדל? תגיד לי, נו מה, אתה משגע לי את המוח? איזה היגיון יש בזה? תגיד לי, אתה רציני? דג זה תאכל, דג זה אל תאכל. מה ההבדל? זה במים, זה במים. אתה רציני? העוף הזה מותר, העוף הזה אסור. נו בחיית, אתה או שאוכלים עופות, או שלא אוכלים עופות. או שאנחנו מארגון תנו לחיות לחיות, או שאנחנו אוכלים הכל. לא. אני לא גיליתי לך את הסוד. אני אמרתי לך לעשות... חוקה חקקתי, גזירה גזרתי, ואין לך רשות לרח אחריה. פה אתה נמדד אם אתה מאמין בי או לא. אם אתה עושה רק מה שאני אומר כי אתה מבין, אז אתה לא עושה בגלל שאני אמרתי, אתה עושה כי הבנת. הבנתי, אוקיי, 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 אוקיי. אין בעיה, אני עושה מה שאמרת, כי הבנתי. ואם לא הבנת, לא עושה, למה מה אתה חושב, מה אתה תגיד לי אני אעשה? אתה שברת עוד, עוד תראו על אדונך מעליך. אתה שברת את עול האדנות מהבורא. אני רוצה בכוונתה לא לגלות לך את הסוד.